גבירותיי ורבותיי, שלום. אנו שמחים לארח אתכם בטיסה זו של אל על, צוות המטוס, הקברניט, טייס המשנה, מנהל השירות בטיסה וצוות הדיילים אחראים לבטיחותכם ועומדים לשירותכם. הנכם מתבקשים להישמע להוראות הצוות. אנא ודאו כי הציוד האישי שלכם מונח מתחת למושב או מאוחסן בתא שמעל ראשיכם. בעת ההמראה ובעת הנחיתה הנכם מתבקשים לשבת במקומותיכם כשגב המושב מיושר, השולחן מקופל וחגורת הבטיחות מהודקת. אנא הקפידו לחגור את חגורת הבטיחות בכל עת שבה השלט המורה להידוק חגורות מואר. טלפונים סלולריים ואמצעי שידור אלחוטיים עלולים להפריע לפעולתן התקינה של מערכות המטוס ואסורים לשימוש במשך כל הטיסה. מחשבים נישאיים ונגני מוזיקה מותרים לשימוש מרגע כיבוי השלט להידוק החגורות ועד הדלקתו לקראת הנחיתה. העישון בכל חלקי המטוס, כולל בתאי השירותים המצוידים בקלעי עשן, אסור בהחלט. מעליכם ממוקמות מסכות חמצן אשר ישתחררו באופן אוטומטי במקרים של ירידת לחץ אוויר. במקרה כזה יש להמשיך במסכה כלפי מטה ולהצמידה לפנים כשהיא מכסה את האף, הפה וסרט הגומי סביב הראש. מתחת למושב או בין שני המושבים נמצאת חגורת הצלה מתנפחת. בשעת הצורך יש להוציא את החגורה ממקומה ולקרוע את שקית האריזה. לבשו את החגורה מעל הראש והשחילו את הידיים מבעד לרצועות. התאימו את החגורה למידותיכם. במטוס שלנו 12 יציאות, 5 דלתות בכל צד של המטוס ו2 בסיפון העליון. אנא עתרו עתה את היציאה הסמוכה למקום משבכם. זכרו שהיא יכולה להיות מאחוריכם. במקרה של נחיתת חירום ובהנחיית הצוות, עליכם לעבור לישיבה מוגנת. בשם אל על, הקברניט והצוות, שתהיה לכולנו טיסה נעימה. So this one's important for all you smokers out there. It's never allowed here, so don't you forget. Don't forget. Federal law prohibits tampering, destroying, disabling smoke detectors, so don't touch that cigarette.